התקנה של מכונת תפירה תעשייתית להמלחיות. צריך להגיע למצב שמוצאים את המכונה, שמים אותה על השולחן, שני צירים ופטריה, את עמוד החוטים שקשור למטה משחררים, מרכיבים אותו בחוש בפינת השולחן. את הפטריה שמים במרכז אגן השמן, את הצירים שמים במקומות הנכונים. הופכים את המכונה ושמים את החגורה על גלגל המנוע, ממלאים שמן באגן השמן עד לקו המקסימום. מורידים את המכונה, שמים לב שהחגורה על גלגל המנוע, מוציאים את החוטים שבמחט, מוציאים את בית הסליל, מדליקים על ידי לחיצה על כפתור האון, מחכים כמה שניות שהמנוע יתפוס את המהירות, מוודאים שוב שאין חוט במחט ומפעילים את המכונה, מרימים את הרגלית תהיה למעלה ומפעילים את המכונה. צריך לראות שהשמן נזרק כלפי מעלה, זה סימן לתקינות.